איפה ממוקמים רוב בתי הספר לסמבה? בפבלות. נכון, בפבלות. אנשים שאין פה אין להם הרבה כסף לעמך, אין הרבה כסף פה, אבל יש לפחות שלושה דברים שיכולים ליהנות מהם הרבה ולא עולה כסף. כדורגל, ים וסמבה. רוב בתי ספר לסמבה ממוקמים בתוך הפבלות. זה בחינם. הם מגיעים לקרנבל, יש פה בתי ספר לסמבה, יש מה שנקרא שתי ליגות, כמו כדורגל. בליגה הראשונה, 14 בתי ספר לסמבה. וזה מתנהל כמו ליגה. שתיים יורדות לליגה השנייה, ושתיים עולות מהליגה השנייה לליגה הראשונה. הם כולים את התחלות, וביום מוצאי שבת, כל שנה, בסוף התחלות, צועדות, צועדים בתי ספר לסמבה. איפה שאנחנו נהיה עכשיו, אוקיי? אלה שהגיעו למקומות הראשונים, שישה בתי ספר לסמבה, הם צועדים בסמבודרומו. Wow. Pedi.